ואז כאמור הצלחנו, חזית הדרום, הצלחנו לחתר חטיבה מצרית שלמה במה שנקרא כיס פלוג'ה. עיראק סוודן, פלוג'ה, עיראק אל-מנשיה. זה הקו של היום, זה קריית גת רבתי. ואני נשלחתי עם הכיתה שלי לתפוס עמדה מול הכיתור בעיראק אל-מנשיה. עיראק אל-מנשיה זה מין גבעה, זה, קודם כל זה גבעה ארכיאולוגית של גת העתיקה, כנראה, שהיא הייתה בידי המצרים. ואנחנו התמקמנו מולם, במה שהיום קריית גת. וישבנו שם, לא עשינו כלום, עשינו סיורים. היה גשם זילפות, זה כבר היה דצמבר, גשמים נוראים, אנחנו חיינו ב... אוהלים הקטנים, אוהלי סיירים קטנים. ונתנו לי תפקיד. לפנינו, הכי קדמי היה מוצב שהיה בידינו, עם שוחות, ושם ישבה כיתה של גדוד, לא יודע, של גדוד אחר שגבעתי. ו... אני התאמנתי בלמצוא אותה בלילה, החליפו אנשים בלילה כמובן, ומכיוון שהחוט טלפון לעמדה הזאת, אני בלילה, בעזרת החוט, הפכתי למדריך של להביא כל מיני יחידות לשם. ואז קיבלנו מפקד חדש, מפקד פלוגה חדש, חדש לגמרי, לא חכם, בלי ניסיון, ונכנס לו לראש באחד הימים להחליף את היחידה שם, באותו משלט, באמצע היום. מי בוחרים? אורי אבנרי, עם הכיתה שלו. נוסעים עם משוריין, יורדים מאחורי הגבעה, עולים ותופסים. אני מוכרח להגיד שכתבתי על זה לפני כמה ימים. במהלך המלחמה קרה לי אסון, והוא איבדתי דבר מאוד מאוד יקר, כלומר את חוש הפחד. אני פשוט איבדתי את חוש הפחד, טוטלית, כאילו נשר ממני. בעוד שבראשית המלחמה, לפני הקרב הראשון, הפעולה הראשונה שלא הייתה מי יודע מה, אני פחדתי, פחדתי מים, ומה שהרגשתי שעות שהמעיים שלי מתהפכים, פשוטו כמו שמר, ממש גופנית. אחרי זה איבדתי את זה, טוטלית. ולקראת, אנחנו כבר מדברים על דצמבר, אני עשיתי דבר אידיוטי לחלוטין. אמרתי לחבר'ה של החיילים שלי, תשארו פה במדרון האחורי, אני אלך לסייר, ניקח אתכם. אוקיי, אני עולה, פוגש את הממקף של הכיתה במקום, ואני מטייל בראש הגבעה הזאת לראות את הלייאאוט של השוחות, וקיבלתי ממקלע על הגבעה הארכיאולוגית היפה הזאת, קיבלתי כדור, אחת או שתיים, עד היום אני לא יודע, שחודר שריון, מין דבר שכזה. אני יודע, מכיוון שהוא נשאר אצלי בבטן, ואני אומר, אחת או שתיים, מישהו חדר פה, או יכול להיות שזה כדור אחד שחדר פה, יצא פה ונכנס פה, או שזה שני כדורים שונים. לא יודע.